לא מצליחה להגיע לאורגזמה? רוצה להעצים את התחושות? רדפוינט, שמחה וגאה לתת לך את הפתרון הטוב ביותר. לידי פלייז'ר, אחד המוצרים המבוקשים ביותר בעולם. קרם שהוא פלא טכנולוגי, שיקח את חיי המין שלך ושל בן זוגך למקומות שלא חלמת עליו, בהתחייבות. הקרם בעל ניחוח עדין במיוחד, בורר את החשק המיני עד לחימום שמרחיב את הנימים וממריץ את זרימת הדם, ומאפשר להגיע לאורגזמה מספר פעמים במהלך האקט. הקרם גורם לגירוי הדגדגן ומעצים את תחושת ההנאה. הקרם מיוצר מצמחי מרפא ומאושר עד עם משרד הבריאות הישראלי. אז אל תעססי ותצטרפי לעשרות אלפי נשים שכבר נהנות. לידי פלז'ר, רכשו עכשיו.